פתאום נגמר הגת שבקיריים, נאכל מרק מופשר מהמקפיא. אצלנו בכוכב זה אוטומטי, בלון מזלין, בלון זה גאוני. יש לו יום יום גז, יש לי גז יום יום, יש לו יום יום גז, המשרגז. זה רעיון מהפכני. המשרגז מציגה קונטרול פלוס, שירות דיגיטלי המטריע כשנגמר הגז ומזמין לכם בלון גז חדש באופן אוטומטי, כדי שאף פעם לא תישארו בלי גז. זה שירות מעולם אחר.